ברא עולם ומלואו, הוא תכנן את הכל. עכשיו, מה אני? העולם זה מקרו, זה בגדול. אדם זה עולם קטן. אם אתה מסונכרן עם העולם הגדול, עם הבריאה הגדולה, אתה מרגיש אושר, אתה מרגיש שלמות, שלווה, שמחה. כשאתה הולך נגד העולם הגדול, אתה העולם הקטן, אתה יוצר חיכוך, אתה יוצר התנגשות. קשה לך. קשה לך. אתה נגד הזרם. בדיוק. ומה זה גורם? ייסורים, צער, סבל. אנשים סובלים היום מהפרעות נפשיות, מרדיפה עצמית, האשמות, כעס. בן אדם קם בבוקר, ריבונו של עולם, בן אדם קם בבוקר, כבר מפהק, אומר, אני רוצה לחזור לישון. רוצה להפוך צד. רק קמת, די, יום חדש, ת תנצל את העולם, תבלע את העולם. לא, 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 לא. אין לי שעון, למה? למה הגיע הבוקר? מתכסה, בכרית, בפורס, סימות, מנפץ את השעון המעורר. שלא נדבר עם חלילה, הקפה היקר בבוקר. זה, זה, בל... זה, זה ודאי. מערכת שלמה פה של... למה? כי כשאנחנו הולכים, כמו שאתה אומר, נגד הזרם, נגד הבריאה, יש פה חוסר הרמוניה. ובעצם מה שזה יוצר זה התנגשות. ואדם לא מבין את זה. אז הוא מחליט לנסוע לאלפים לגלוש, והוא גולש אם לא באלפים אז בתוך המכשיר שלו למקומות, וואלה לאן הוא מגיע? בטוח שאיזה תאווה שם תעורר אצלו קצת חיות. ונעשה את זה ונעשה ורודף, הולך מפסיכולוג אחד לשיטה אחרת, לקואוצ'ינג, לזה טה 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 טה, והוא רודף סביב עצמו. הוא לא מבין את הדבר הפשוט. חוץ מהמתנה שנדבר עליה תכף, מה זה המתנה של השבת, שאמרנו מסרו עליה נפש, אבותינו. אבל יש כאן... מימד של, היום כל אחד מבין, אחד החרדות הגדולות שיש לבן אדם בדור הזה, זה חס ושלום לא לצאת מהבית עם טלפון, סמארטפון, לא טעון. <ת WAY> תחשוב, בן אדם עכשיו עלה לרכבת והוא לא העתין את הטלפון. עכשיו גם אין לו כבל, היום ברכבות גם אפשר לעת... לטוח... הוא יעדיף להפסיד את הרכבת, לחזור חזרה הביתה ולקחת את המתן. לקבל את הצעקות של הבוס, אבל תן לחיבור. זהו, הטענה. הנשמה שלנו צריכה גם כן... אני חושב שהוא כן. מתאין את הנשמה. או, אבל הנשמה האמיתית צריכה הטענה. את אם אתה מבין את זה על הפלאפון שלך, איך אני אסתדר? אתה לא מבין שהנשמה שלך היא צריכה הטענה? אז כמו שהגדרת כל כך יפה, זה ההפך מעונש. בשבת זה בעצם אתה מתחבר לשורש שלך, אתה מתחבר בעצם לנקודה האלוקית שבך, אתה מטעין את הנשמה, ומהטענת הנשמה עכשיו יש לך ברכה כל ימות השבוע, בפרנסה, בבריאות, בזוגיות, בחינוך ילדים, יש לך פה מקור של הטענה. אתה יוצא לעולם כל שבוע בלי שהטענת את עצמך ואתה לא מבין למה הכל הולך הפוך.